את שיחקת ועדיין ממשיכה לשחק תפקיד מאוד חשוב בחיי. ורציתי לספר קצת עלייך ואיך שהשפעת. אז אני הגעתי לארץ בגיל 19, הגעתי לקיבוץ לבד ובלי משפחה. והיה לי מלא תקוות, אבל עוד לא ידעתי מה זה בדיוק ארץ ישראל. ותיאורטית ידעתי שיש לי פה משפחה, אבל אף פעם לא ראיתי אותם, רק שמעתי עליהם. ומה אתם חושבים? איך שנחתתי למחרת הם היו כבר בקיבוץ. ואז אני ראיתי את דינה, ואני זוכרת את התמונה הזאת. משהו היה מאוד מאוד שונה ולא הבנתי, כי היא הייתה מאוד שונה מכל מה שהכרתי עד אז. והיום אני מבינה שהיא פשוט הייתה נורא ארץ ישראלית. וזה מה שהיה שונה בה. ואז אף אחד לא ביקש ממנה ולא הכריח אותה, אבל היא לקחה על עצמה אחריות עליי ועל הצלחת העלייה שלי. קודם כל היא העבירה לי דבר הכי חשוב, שיש לי פה משפחה. הייתי באה אליהם בשבתות, לבית המדהים הזה, מלא בדברים וספרים מעניינים, שהיה נראה לי בית הכי יפה בעולם. היה לי נורא כיף, והיא הייתה מלמדת אותי. היא הייתה מלמדת אותי קודם כל לקבל את השונה. שאני לא אתעקע בתרבות ובהרגלים האלה שהבאתי מרוסיה, ושאני אקבל את ארץ ישראל, ופשוט לימדה אותי להיות ישראלית. בנוסף היא לימדה אותי עברית, עכשיו היא לא לימדה, היא תחנה לי במוח, לימדה אותי דברים הכי קשים בעברית, לפי דעתי רוב האנשים שיושבים פה לא יודעים את מה שהיא לימדה אותי. היה לי מאוד קשה. ומה ש... עד עכשיו יש לי זה, פשוט המוח שלי רתח, יש לי את הזיכרון הזה. אני רואה שנונו מבינה אותי. והיא הפכה להיות לי חברת אמת. עכשיו, הפער הגילאים אף פעם לא הפריע, כי אנחנו חברות בנפש, ולנפש אין גיל. ואחר כך היא ראתה אותי מתבגרת ולומדת ומקימה משפחה. והיא התרגשה יחד איתי כשהיא ראתה את האולטרסאונד הראשון שלי בהיריון, עם הנקודה הקטנה שהפכה להיות הילד הזה ששב. והיא הפכה לי סבתא לילדים שלי. והם מאוד שמחים תמיד שאנחנו צריכים לנסוע לכרמיאל. הם מתחילים לצהלות, נוסעים לינה ומישה, נוסעים לינה ומישה. וגם כשאנחנו מגיעים לינה ומישה מאוד מאוד שמחים. ותמיד צמאים לכל החדשות שאיכשהו קשורות למשפחה שלנו. ואז אנחנו מדברים ארוכות עם נינה, והיא רוצה לדעת הכל. מה אנחנו בדיוק עושים בעבודה, ועל מה כתבנו את התזה, ואיך זה בדיוק עוזר לאנושות. הכל. ואז אנחנו ככה לאט לאט גדלנו, ואנחנו ישנים בחדר ספרייה, מי שמכיר, ואנחנו תופסים כמעט את כל המקום שם כבר. אבל אני עשיתי בדיקות, וגם אם נגדל עוד, עדיין יש מקום. אל תדאגו, אנחנו נגיע ונשאר שם. אז אחרי כל כך הרבה שנים, בהסתכלות אחורה, אני יכולה להגיד לך שאת חלק מאוד מאוד גדול וחשוב בסיפור הצלחת העלייה שלי. ואני מאחלת לך הרבה בריאות, הרבה נחת ועד 120, ממני ובמשפחה שלי.